מחפשים טיפול פסיכולוגי? נעים מאוד, זיגמונד. שירות חדש שיחבר ביניכם לבין פסיכולוגים המתאימים לכם בקלות וברגישות. באמצעות מדד זיגמונד, אותו פיתחנו, נדע להמליץ על הפסיכולוגים המתאימים ביותר עבורכם. לפני שתפנו למטפלים, תוכלו לקבל מידע מפורט עליהם בדפי המטפלים שלהם. הצ'אט של זיגמונד יעמוד לרשותכם כדי שתוכלו להתחיל לשוחח עם כל אחד מהמטפלים ולבחור אצל מי להתחיל טיפול. אנו בזיגמונד נמצא לכם פסיכולוג זמין בעלות ובמיקום הנוחים לכם ושיהיה המתאים ביותר עבורכם. וכמובן, נטפל בכל פנייה ברגישות ונשמור על פרטיותכם. טיפול מתחיל בזיגמונד.